נדבר עם גידו לסולין, מקים וסרמיליה, אתמול ככה הציגו שלטים ביציע הפועל באר שבע, אסימטריה, בית הדין תומכי טרור, ועוד מכל מיני שלטים כאלו אחרים, טרנספר למבזים, וכללה לאבו יונס. אלן גידו, מה שלומך? אלן, שבוע טוב. שבוע טוב, תספר לנו האם זה נראה מוגזם, המסרים. אם המסרים הם מוגזמים, תראה, בוא נגיד בימים כתיקונם, קודם כל אני אישית לא אשתמש במילים האלה, לא אשתמש באיחולים האלה. בימים כתיקונם גם זה משהו שלא הייתי מעביר אותו לסדר היום, ולא הייתי מצדד במי שמניף את זה. צד שני, אני מבין שהנפש כאן מדממת, של האוהדים, הנפש של העם שלנו מדממת. ומה שקרה עם סכנין, וכל השתלשלות האירועים, והאנישה המצחיקה שהם קיבלו, לעומת האנישה הטוטלית שהפועל באר שבע קיבלה, או הפרס שסכנין קיבלה, אתה יודע, אנחנו איבדנו את זה. אנחנו איבדנו את זה כעם, איבדנו את זה כבית הדין לכדורגל. אין כאן שום צל של היגיון, אין כאן, אתה יודע, זה משהו שבאמת אני יכול להבין, מאיפה הכאב הזה של האוהדים שחברם ליציע נרצחו, ובאותו יום של הביזוי שקרה עם סכנין, וזה לא היה ביזוי ברמה, אתה יודע מה, אתמול בוא ניקח לצורך ההשוואה את ריין. ריין הם באו אתמול, גם קבוצה מהמגזר, חלקם ישבו, רובם ישבו, היה שם איזה אחד, שניים שכיבדו ועמדו בהמנון, אף אחד לא התלהם, אף אחד לא קילל, אף אחד אפילו לא פנה אליהם. למה? כי זה מקובל וזה... מה זה? לא, אני שואל, קודם כל, אני אישית לא ראיתי את התמונות, אבל אתה היית שם, ואתה אומר שחלקם ישו, למה באמת היה איזה ציס, אתה מדבר בגלל העיתוי של הרצח של השישה שבועים? שכאן לא קרה שום דבר, לא קרה כלום בעצם, אף אחד לא פנה אליהם, אף אחד לא קילל אותם, אף אחד לא... אז אני שואל למה, מה ההבדל בין סכנין לבין ריינה? בסכנין לעומת זאת, בסכנין לעומת זאת... בגלל סכנין מה שקרה לא קרה יותר מכאן. כן, אבל בסכנין לעומת זאת, מה שקרה, אני רק מכניס אתכם קצת, אני לא יודע מה ראו בטלוויזיה או מה זה, אבל אני מאוד קרוב לקהל היריבה, אז אני יכול להגיד לך מה אני שמעתי באזניים ומה ראיתי בעיניים שלי. סכנין לעומת זאת, ביום שנרצחו לנו שישה חטופים במנהרות, אני מזכיר לכם, זה יום מאוד רגיש, הם עמדו, הסתובבו עם הגב למגרש, חלקם אפילו הורידו מכנסיים, את זה אף אחד לא הזכיר, רובם עשו אצבעות משולשות, וצעקו מילים בערבית, כולל אין עסקה, אין עסקה, אין עסקה. בסדר? זה אזרחים ישראלים שמשחקים בליגה הישראלית, לא בליגה הפלסטינאי. עכשיו, מכאן להגיד לך שאני הייתי לוקח מקל ורץ, כל אחד ועשה את השיקול שלו, מתוך 13,000 אנשים, רצו שם 30 אנשים. 34. גדעון, תגיד לך משהו, כמי שמאוד אוהב את הפועל באר שבע, ומאוד מאוד אוהב את האוהדים שלה, שהם אוהדים גדולים, אני חושב, ואני יכול להבין את הכעס וכל הדברים שאתה אומר, בטח בעיתוי וכל הדברים האלה, אני חושב שהאוהדים של הפועל באר שבע, אותם 30-34, עשו נזק גדול למועדון. בסופו של דבר... אין בעיה, עכשיו הם קיבלו ענישה. אני לא אומר, אנחנו מכירים בזה, איך אומרים, עשית טעויות, התמודד כמו גבר. קיבלו ענישה, הורחקו חצי שנה מה... לא רק זה, אבל המועדון נקבע בארבע נקודות, אתה רואה מקום, לא יודע, מה שני. הפועל נכנסה ב-120,000 שקל. נכון. אבל לקחת את כל האירוע הזה, שהוא קרה בכלל לפני המשחק, זה לא היה תוך כדי משחק שנצוחק, ואז האירוע או אחר. לקחת את כל האירוע הזה, ולתת הורדה בסופו של דבר של 4 נקודות, כי הפועל באר שבע בעצם זה 0-0 נקודות פלוס הורדת נקודה, זה 4 נקודות נכון. שנגזלו ממנה. זה לא נגזלו, במקרה הזה זה לא נגזלו, זה בדיוק העניין. לסכנין, זה לא רק להכניס לנו את הסכין, זה גם לסובב. אבל גדעון, בוא נחשוב על דבר אחר. אתה יודע, אני חושב גם שסכנין לא הייתה צריכה לקבל את הפרס של החזרת הנקודה, כן? נתחיל בזה, ובטח לא את הכנס כמו באר שבע. אבל האירוע... אתה יודע, האירוע עצמו, מה שנקרא, זה גם באר שבע, כאילו, מה שנקרא 0-0 בלי נקודות. גם באר שבע וגם סכנין. פה אין... הייתה פה אפליה בקטע של פסק הדין של העליון, גזר הדין, של העליון, לתת... להחזיר נקודה לסכנין. להחזיר נקודה לסכנין, על זה אין חולק בכלל. כי זה לא תואם את המציאות, לא צריך להיות שופט בשביל זה. זה לא תואם את המציאות, מה שרואים.
תגיד לי, גדעון, אבל בשורה התחתונה, השאלה אם באמת לא הלכתם, עוד פעם, אני לא יודע מי, אם אתה כתבת, לא כתבת, אבל אם... לא, אני לא חלק מהארגון. לא משנה, השאלה, אז אני שואל אותך כאוהד הפועל באר שבע, כמקים בסרמיליה, האם... אני אדייק אותך, אני לא מהמקימים, אבל הצטרפתי להם בשלב יד. הצטרפת, אוקיי, אז אני שואל, האם זה לא הלכתם רחוק מדי, אתם, אני אומר אתם, זה, אתה יודע, כולם. אם להגדיר את בית הדין כתומכי טרור, בואו, בסופו של דבר זה... לא, זה ללכת רחוק מדי. אני עוד פעם, אני לא אוהב את זה, גם כשהייתי רואה את זה סתם לצורך ההשוואה אצל אוהדי הפועל תל אביב, שכל... אתה יודע, זה דברים שהם חריגים. אבל אני, גם לימדו אותי משהו, אל תשפוט אדם בכיסו, כוסו, כעסו. עכשיו, אני יודע... אין בהם אחד, אין בהם אחד, אבל יש גם גבול למלל. זה לא כועסים, זה חלק גדול מהיציאה, פשוט כבר לא קיים, זה חלק גדול מהיציאה שנרצח בשביל העשירי. ומה שהם חווים כל העונה הזאת, זה עונה אמוציונלית, זה עונה שהם לוקחים את זה ברמה אישית. גדעון, לצערי, אני מזדהה מאוד עם הכאב של כל אחד, לצערי זה בכל קבוצה יש לך את זה, יש לך את זה במכבי תל אביב, יש לך את זה בהפועל תל אביב, יש לך את זה בביתר ירושלים. כן, אבל המקרה שקרה עם הביזוי של ההמנון, זה משהו שהוא באמת חוצה גבולות. אתה יודע, כאילו מישהו צריך לעשות מזה סוף. עכשיו, אני לא אומר לך שהתפקיד שלנו כיועדים לבוא ולקחת החוק לידיים. לא, אתם יכולים לחות, אבל גם בפרופורציות. לענישה, אבל אף אחד לא משתיק אותם, אף אחד לא מעניש אותם, אף אחד לא, אין שום סנקציות כלפי המועדון הזה. ומשם נובע כל הכעס הזה. בואו ניקח את ההמנון בפרופורציה, כי עכשיו תפסו בשבועות האחרונים שתי קבוצות של יהודים, אוקיי? שבטח אהבו את ההמנון. כחשודים, לא, אני אומר, אני לא יודע. אבל לחנטרישים, אבל תקשיב, אז אני אומר עוד פעם, הקטע של ההמנון לא מנקה את הכאב של האוהדים, את אלה שנפגעו, ואת אלה שנפגעו לידם, אתה יודע, באמת שלא. באמת, באמת שלא. ואני מספיק זקן לדעת מה זה שחול במדינה הזו, מ-67 צפונה. חבל, באמת, אני אומר, חבל. בגלל שאת המחיר בסוף משלם את אלונה ברקת. גם את הכנסות, גם את הכנסות, גם את הפחתת הנקודה. כל הדברים האלה, גם פגיעה במוניטין שלה. אתה מבין? בסוף היא סופגת את כל העונשים, בגלל שאנשים מגיעים לכדורגל ומתפרעים, מה שהם לא יכולים לעשות בעבודה, באוניברסיטה, בתיאטרון באר שבע. כל הדברים האלה, זה מה שחבל לי. שוב, אני אומר לכם, אם זה היה מקרה של אלימות קלאסי, מה הכוונה אלימות קלאסי? כמו שאמרת, אנחנו כבר לא יום-יומיים בכדורגל, ראינו כבר מקרים שקהלים שונים באים ולוקחים עלות ולוקחים מקלות ומרביצים. אני באמת סולד מהדברים האלה, גם מכללות, גם מנעצה, גם משלטים שלא במקומות. בשנה הזאת, קצת קשה לי לשפוט אנשים שהם מדברים מדם ליבם. אני לא קורא לזה אלימות קלאסית, זה לא... נכון, זה אלימות, ויש על זה אנישה. אתה אומר לא אלימות קלאסית, לבית ירושלים הפחיתו ארבע נקודות על זה שהם נכנסו 45 דקות אחרי משחק. אני יכול להבין מאיזה מקום כואב ומדמם זה מגיע. על הכיפק. אני רק רוצה להגיד לו עוד דבר. תבין, למכבי תל אביב, מכבי חיפה, אם היו מעורבים, מעורבות, אתה נכון, מעורבות במשחק כזה עם עוד צד, נגיד קבוצה ערבית לצורך העניין, זה לא היה קורה. לפועל באר שבע, לביתר ירושלים, לקבוצות אחרות, זה כן קורה. כי כפה שאתה יודע, גם בבית משפט או בית דין... קודם כל, לביתר ירושלים זה עדיין לא קרה. בנו בסגנון הזה, זה לא קרה. מה? עם... מה, נשאר? לא, לא נשאר, ביתר ירושלים, לא התפרצו עדים שלה בגלל השמעת... לא, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על חומרת הנשאר. הוא מדבר על היפה והיפה. על החומרת הנשאר. הבנתי, אוקיי. על החומרת הנשאר כל פעם, אתה מבין? אבל כך אני רואה את זה. אתה צודק, ואתה יודע מה, אני אגיד לך יותר מזה. זה גרוע, משהו. שהלכנו לבית הדין, שהלכנו לעבר, ידענו מה התוצאה מראש, גם אנחנו, גם ההנהלה, כולם. הפועל באר שבע אפילו לא התאמצה יותר מדי, היא הרעה, אבל ידענו מה התוצאה תהיה בסוף, בקיצור. גם אבו יונס ידע, אגב. גדעון אסולין וסרמיליה, מודים לך מאוד, שיהיה לך שבוע נעים ושקט. תודה, שבוע טוב, שבוע טוב, זה הכי חשוב. יאללה, בוא נעבור...